זה לא היה. בקיץ 2004 היינו החלוצים הראשונים שעברו את בחינת מור. אמרו לנו שאנחנו הטובים שבטובים, שסוף סוף שוקללו בבחירה גם האופי והערכים האישיים ולא רק המספרים היבשים. ואכן, מהר מאוד נרקמה לה תחושת מיוחדות, שיתופיות ועזרה הדדית. שיתפנו סיכומים, למדנו יחד לבחינות דרך הפורום שהקמנו באינטרנט, תרגמנו ספרים, התגייסנו לפרויקטים חברתיים, למדנו לרקוד ריקוד חסידי ככיתה, ואף חיפשנו יחד את סבא של שי ברחבי תל אביב. התחלנו כ-120 סטודנטים, המחזור הגדול ביותר בארץ אז. חשש לצפיפות גם בעולמות הגדולים של סקלר, התפוגג במהרה, ששליש מאיתנו בחרו ללמוד בהתכתבות. בשלוש השנים הפרה-קליניות למדנו ממיטב המוחות את מדעי היסוד. החוויה הרפואה ביותר כמובן במעטפי בית הספר לרפואה וחדרי הדיסקציה. ההלם בפעמים הראשונות שהתחלף במהרה בלימודים בשעות הפנאי ובלילות. למדנו שבבחינה אמריקאית תמיד יש לסמן את התשובה הארוכה ביותר, או לחילופין ג'. ולמרות שרוב ידיעותינו סבבו סביב הכבשה דולי וכימיה אורגנית, זה לא עצר את קרובי המשפחה והחברים מלהיוועץ בדעתנו המלומדת על כאבי הראש, כפות הרגליים השורפות. בשנה רביעית נכנסנו לבתי החולים. בפנימית זכינו להקיז את דמה של הזקנה מהמסדרון, שאף פעם לא היה לה לופוס. בכירורגיה למדנו להחזיק לטרקטור. בילדים שזה ויראלי וזה יעבור. בפסיכיאטריה הבחנו אחד השני הפרעות אישיות ולמי יש יותר OCD. בגניקולוגיה שיש דברים שגברים לא צריכים לראות. ובכירורגיות הקטנות שמענו שיש כאלה. ראוי להזכיר גם את המצאת תוכנת ההגרלות הגדולה מיידשאפט, ששיבצה אותנו לכל אחד מהסבבים, ואת הוגה אני וג'רמי, שסיפקו לנו עשרות שעות של מתח, ויכוחים ומזימות בקומבינטוריה. עברנו במהלך השנים גם מספר לא קטן של חוויות שפקחו את עינינו, וחשפו אותנו לצד של החולה, וכיצד הוא תופס את המפגש שלנו. אני זוכר כיצד בשנה ב' ליוויתי חולה עם כאבים בחזה, והמתנתו במיון 8 שעות, ואת כאבו, את סבלו, את היחס לא זכה. אני זוכר ילדה בת 4 שאובחנה עם סוכרת שליוויתי במשך שנה, וקשייה, ניסיונות קובע להסתגל למצב החדש. אזכיר גם סיפור אישי, שאותו חוויתי לקראת סוף השנה הרביעית. סבתי דבורה אושפזה במחלקה פנימית. צפיתי מהצד ביחס הלא אישי כלפיה, הגישה הפטרונית מצד הרופאים. בשיחות הלא אמפתיות עם הרופא המטפל, ובמצוקה ובתחושות אי-הוודאות והבלבול של אבי, בעולם שאינו מכיר ואין מי שמוכן להסביר לו ולספק לו חמלה מלבדי. נפער בפני הפער הגדול בין הרצוי על פיו חונכנו לבין המצוי במערכת הרפואית הקיימת. בתום חודש קשה ליווינו את סבתי בדרכה האחרונה. החוויה צרובה אצלי היטב בזיכרון, והבהירה לי יותר מכל איזה סוג של רופא אני לא רוצה להיות. מתוך אותה חוויה אישית האחל לנו שנשכיל לשלב את הידענות הרפואית עם האמפתיה והאהבה לחולים שלנו, שנקדיש את הזמן הדרוש למילה נוספת לחולה או לבני משפחתו, שנימנע משיפוטיות, שנדע מתי לטפל, וחשוב וקשה מכך מתי דווקא לא. באותו עניין, היום שחבריי ואני מצויים במעמקי ההתמחויות השונות בבתי החולים, אנחנו מבינים עד כמה בית הספר לרפואה שמר עלינו מפני החיים האמיתיים כרופא בישראל. מדי יום אנחנו נחשפים לשחיקת הרפואה הציבורית והפרטתה. האסותות למיניהם שהולכות ומתפתחות, פתיחת התמחויות בבתי חולים פרטיים, המשאבים הדלים בבתי החולים הציבוריים, ותקצר היריעה מלהכיל. נכון, בסוף רובנו נחטא ונשלים את הכנסתנו הציבורית הזעומה בדרכים אלו או אחרות. אך מה עם החולים? וכמובן, הורינו, בני משפחותינו, חברינו, מה הם ימצאו שהם יגיעו בבוא היום במחלקות הציבוריות. כשהיינו סטאז'רים, הצטרפנו למחאת הרופאים, ונוכחנו לדעת עד כמה המאבק הוא קשה ומאכזב. הבטחות והסכמים שלא יושמו, והעיקר שהמערכת נשארה חולה, ואנחנו נמשיך לעבוד בתנאים לא הגיוניים. עם זאת, אני מקווה ומאמין כי כל אחד מאיתנו ישתדל ויצליח לגרום לשינוי עבור חוליו. אני מאחל לנו שנמשיך להילחם על זכויותינו וזכויות כל תושבי המדינה
לרפואה ציבורית איכותית בתנאים המכבדים את כבודם. אחות הוספיס בשם ברוני בר, במאמרה 5 החרטות הגדולות של הנוטים למות, ציינה כי כל הגברים בהם טיפלה, על ערש דווי, הביעו חרטה על שעבדו קשה מדי ובילו זמן מועט מדי עם המשפחתם. המקצוע שבחרנו הוא בין התובעניים ביותר בעולם המקצועות, וקל לאבד בו את האיזון בין חיי המשפחה והפנאי לבין העבודה, טובת החולה, קידום עצמי, מחקר. תקוותי כי נזכור במילותיו של הטיוטר שלי בפנימית, דוקטור פיליפס, שזוהי רק עבודה ויש גם חיים אחריה. שנשכיל לאזן את אהבתנו למקצוע ולחולנו עם אהבתנו לבני משפחותינו, בני הזוג, ילדינו. באשר לאהבת המקצוע, הרשו לי לצטט מנאום שנשא סטיב ג'ובס, מייסד חברת אפל, ב-2005. The only way to do a great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking. Don't settle. As with all matters of the heart, you'll know when you find it. And like any great relationship, it just gets better and better as the years roll on. אני מאמין שחבריי ואני מצאנו. בנימה אישית, תרשו לי להודות להוריי, מיכל ואביגדור, לבעלה של אמי ארנון, לאחי עידו, לדודי רז, שליוו אותי וממשיכים ללוות אותי בדרך המורכבת הזו, בבית ספר לרפואה, בסטאז', מהתמחות להתמחות, ומי יודע לאן. בלעדיכם לא הייתי מגיע לפה, תודה על התמיכה, העזרה והאהבה בלתי פוסקת. אני מודה לחבריי בכיתה שבזכותם היו אלה 7 השנים הטובות בחיי. בהזדמנות זו, תודה גם למזכירות הפקולטה שנתנו מענה לכל בעיה. ולסיום, תודה גדולה והערכה עמוקה לכל סגל המרצים, הרופאים והחוקרים שלימדו אותנו מתוך אהבת הנחלת הידע. ושאלו בבחינות רק את מה שהיה כתוב בסיכומים של רגינה. וכמובן, לטיוטורים המסורים שחינכו אותנו במחלקות והיוו לנו מודל לחיקוי. תודה רבה.